שלום לעורך הדין רענן גל, מומחה למשפט אזרחי ולמקרקעין. בעקבות הפינה שלך אתמול, בה דיברת על תביעות ממוסדות, קיבלנו שאלות רבות מצופים שנתקלו בבעיות דומות. בוא נענה לחלקן. מוכן? בואי ננסה. קדימה. מיכאל שואל, התחברתי לחברת תקשורת גדולה לאחר שהציעה לי עסקה טובה יותר מזו של החברה הקודמת שלי. אבל לאחר שקיבלתי את החשבון הראשון, גיליתי שגובים ממני יותר ממה שסיכמנו בשיחה בעל פה. מאחר ולא הסכמתי לשלם את הפער, עכשיו החברה החדשה מאיימת לתבוע אותי על אי תשלום חשבון. טאטם, מה עליי לעשות? קודם כל, מהניסיון שלי, זה קורה הרבה בחברות סלולר. החודש הראשון והחודש השני זה חודשים שיש להם חשבונות קצת מיוחדים והם קצת עולים. צריך לבדוק את זה לתקופה קצת יותר ארוכה. 2, תמיד אני ממליץ לקחת את ההצעה בכתב, כתובה, במייל, בפקס, במשהו ולא בעל פה. ו3, אם אין לנו את זה, אז כשאתה הולך לקנות עסקה סלולרית, אז פשוט תקליט את השיחה. היום כל טלפון יודע לעשות את זה. נכון. במקרה של אדון מיכאל, הוא יצטרך במקרה הכי גרוע, אם החברה תתבע אותו, להוכיח בבית המשפט שבאמת זו הייתה עסקה, ואז הוא יזכה. זאת אומרת, הוא צריך להביא את אולי הם הקליטו. אולי. טוב. לא נראה לי. גם לי לא. נעבור ליעל ששואלת, חברת הסלולר שלחה לי חשבון שבו מפורט ששלחתי כ1,000 אס-אמסים. ברור לי שאין סיכוי שהגעתי למכסה הזו, ובאמת החשבונות מכל החודשים הקודמים מראים שהממוצע שלי הוא בין 200 ל-300. נציגי השירות אמרו לי שזה מה שמופיע אצלם, ושאין להם דרך לבדוק את זה. סירבתי לשלם את החשבון וקיבלתי איום בתביעה. נראה לי מוגזם שלא רק שהם אומרים שאין מה לעשות, הם תובעים אותי. יש פתרון? יש פתרון. צריך להגיש בקשה לקבל את התדפיס של השיחות, כי הנציגים לא רואים את זה והם לא יכולים לעקוב, גם לא נציגי השירות לקוחות שלהם בדרך כלל, וגם לא הנציגים הפרונטליים. לא נראה לי שהם יכולים לעבור אחד-אחד ולראות את האס-אמסים. צריך לבקש תדפיס. בתדפיס לעקוב, פשוט לראות אחד-אחד למי שהלכת. אולי הייתה איזו זליגה שהיה איזה משהו מאוד מיוחד החודש, כי זה שבחודשיים, 3 אחורה לא השתמשת כמו הדפוס החדש, זה עוד לא אומר שום דבר. נכון. צריך לבדוק את זה ולראות, אפשר לקבל מחברות הסלולר תדפיס מאוד מדויק, ולראות אם השתמשת, תשלמי. אם לא השתמשת, אז מי יזכו אותך. סביר להניח שתקבלי זיכוי. יפה. מיכל שואלת, לפני כמה חודשים חתמתי ערבות לאחי, אבל בינתיים הוא הגיש בקשה לפשיטת רגל. עכשיו הבנק מאיים עליי בתביעה. מה לעשות? טאטם. טוב, אז לגבי פשיטת רגל וערבים, יש לנו המון חוקים. השאלה לא מספיק מנוסחת, כדי שאני אדע באמת התשובה המדויקת, כי יש כל מיני סוגי ערבים. כן. אני מניח שהבנק צריך, לפי ככה ניסיון שלי משאלות דומות, הבנק צריך למצות את ההליכים מול אחיה, ורק אחרי שהוא ימצא תהליכים מול אחיה והוא יקבל החלטה שהוא מיצה תהליכים, הוא יכול לפנות אליה, אלא אם כן היא לא ערב מוגן או ערב יחיד, ואז הבנק יכול לפנות אליה. זאת אומרת, לא יפנו אליה ישירות. צריך לבחון עוד שאלה שתעלה אולי, זה כמה הבנק ידע שהוא מסובך בזמן שהוא החתים אותה על הערבות. כי אם הבנק כבר ידע שהוא לקראת זה והוא ניצל לזה משהו, אולי הבנק יתנהל לא בתום לב ושווה אולי לא בתום לב, אני אוהבת את המשפט הזה. לא בתום לב. לא בתום לב, נעבור לאתי ששואלת. חברת התקשורת שלי הגישה נגדי תביעה על החוב שכביכול יש לי אצלם בהוצאה לפועל. אני בטוחה ששילמתי את כל החוב, מה לעשות? בהוצאה לפועל יש לנו כלי שקוראים לו טענת פרעתי. טענת פרעתי זו טענה שבעצם אומרת פרעתי. היא יכולה... פרעתי. לא פרעתי פרה, אלא פרעתי. פרעתי. יפה. אז הטענה הזאת בעצם אפשר להביא באותות ובמופתים את כל הסיבות ואת כל האירועים שגרמו לזה ששילמתי את החוב בכל צורה ודרך. היא לא מוגבלת בזמן, אפשר לטעון אותה תמיד. ברגע שמוכיחים שפרעת את החוב, אז אין חוב. אם לא הצלחת להוכיח, כנראה שיש חוב, והליכי ההוצאה לפועל ימשיכו נגדה. כן. תודה רבה לך, עורך הדין רענן גל.